ועכשיו לפינתו של דודי פטימר, ארכיאולוג המוזיקה העברית, האינדיאנה ג'ונס של התוכן המוזיקלי הישראלי. קבלו אותו, גבירותיי ורבותיי. דודי פטימר. שלום לך, מה העניינים? חג שמח, קובי, בסדר, בסדר גמור, איך אתה? מצוין, מרימים כוסית? יאללה, יאללה, למה לא, לחיים. מוכן, חיים! תראה, אז אנחנו באווירת פורים, ומה יותר מתאים לי לשוחח על זה, אחד משירי פורים הכי הכי ידועים ואהובים, שאין ילד ואין בן אדם בוגר שלא מכיר, שושנת יעקב. אני לא אגיד שושנת יעקב, אלא קוראים לזה שושנת יעקב. שושנת יעקב, צהלה ושמחה. אז זהו, אז השיר שאתה מזמזם, זה הלחן הידוע של ידידיה אדמון מ-1929, ועליו אנחנו לא נדבר. כי מסתבר שלשיר הזה יש שבעה לחנים שונים, תבין. אתה הולך על האלטרנטיב, אתה הולך על האלטרנטיב הקשה, אני ידעתי. שבעה לחנים שונים, וואו. שבעה לחנים שונים, למרות שכולם נפלאים ויפים, אבל השיר שכולנו מכירים זה הלחן שאתה זמזמת של ידידיה אדמון, שזה מה שמוכר וזה מה שהושרש פה. בזמר עממי פולקלוריסטי, תמיד יש איזה לחן אחד שלוקח את כל הקופה. למה לדעתך? זה משהו שאני לא יודע. כי אתה עכשיו עם הרבה אנשים, אתה רוצה להתחיל עכשיו לשיר, יום הולדת שמח, או משהו למועני פורים, או משהו לחנוכה, אתה לא עכשיו מתחיל להגיד, אני לא יודע אם הם מכירים את זה או לא מכירים את זה, אתה ישר מתיישר לדרך הכלל. אתה לא מתחיל להביא וריאציות. עכשיו יש לך ילדים, אתה צריך לשיר להם, שושנת יעקב, אתה לא אומר, רגע, אני אביא להם את הלחן השני, זה לא הולך ככה פשוט. נכון, נכון, נכון. אז זהו, אז אני הבאתי שתי דוגמאות ככה של לחנים שונים, אבל בואו נדבר קצת על ההיסטוריה. אז השיר הזה בעצם, אף אחד לא יודע בעצם את מקור, אתה יודע, מקור הטקסט, זה פייטן לא ידוע, זה עבר מפה לאוזן, ככה אנחנו היהודים. ובעצם הלחן, אמנם הידוע ביותר הוא של ידידיה אדמון, אבל כבר בין השנים 1900-1905 נוצר לחן ארוך לשיר הזה, ארוך אני מתכוון של בערך 7 דקות, שזה יחסית ארוך מאוד ללחן, כמעט הוטל קליפורניה, של האדמור ממוג'יץ' שאול ידידיה אלעזר טאוב. כן, זה לחן ארוך שלאורך השנים קוצר וצומצם וזכה ללא מעט עיבודים, ובוא נשמע את צמד רעים הנפלא, ישראל גודס דינר, זה עם השפה ובני רוזנבאום כמובן, באלבום שהם עשו משירי האדמור הזה, בואו נשמע. אתם שמים? לא תודה. שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בראות פעם יחד, בחלת מורדכי. שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בראות פעם יחד, בחלת מורדכי. תשועתם הייתה לנצח, ותקוותם בכל דור ודור, להודיע שכל כואב לא יבושו ולא ניתן. משושנת יעקב, צהלה ושמחה, לראותם יחד, בחלת מורדכי. שושנת יעקב, צהלה ושמחה, לראותם יחד, בחלת מורדכי. ארורים כל הרשעים, ברוכים כל הצדיקים. טוב, אני עכשיו פה, בינתיים שאנחנו שומעים את השיר הזה, אני מנסה לברר באינטרנט, מה זה שושנת יעקב? מי זאת שושנת יעקב? לא, באמת, תקשיבו, אנחנו אומרים שושנת יעקב, ואנחנו לא חושבים על יעקב, ומי זאת שושנת יעקב פה? מסתבר ששושנת יעקב זה יכול להיות העיר שושן, אז אם זה צריך להיות שושנת מורדכי, לא שושנת יעקב, נכון? אבל, כי שושנת יעקב יש, שושנת יעקב זה ישראל, זאת אומרת, זה
כי אנחנו עם ישראל, כנסת ישראל, שושנה בין החוכים. אז שושנת יעקב היא למעשה עם ישראל, לפי מה שאני קורא פה. ועוד דבר, המילה שושנה והמילה אסתר בגימטריה, אותו דבר. שושנת יעקב זה לא דברים גסים שחשבתם לעצמכם, אלא עם ישראל והמלכה אסתר, שהיא צהלה ושמחה גם כן. כן. ועכשיו... אז זהו, אז שמענו את צמד רעים, שהם תמיד מרימים. נכון, תודה רבה לאתר ישיבה, שפה מצאתי את הפירוש הזה. כן. אז זהו, אז יש עוד לחן, שהלחן הבא היה בסביבות תחילת שנות ה-20, על ידי יוצרת בשם אלי אלפרין, אלפרין, סליחה. היא הייתה בעצם יוצרת מאוד בולטת בשנות ה-20 וה-30, היא עלתה לארץ ב-36, היא נפטרה ב-42, אז היא לא הספיקה יותר מדי לעשות פה, אבל בחול היא כתבה הרבה שירים, והיא גם כתבה, גם הלחינה וגם איבדה בעצמה, שבתקופה ההיא, אתה יודע, זה היה יותר מסובך, זו תקופה אחרת לחלוטין, לא אולי היו נשים שעשו עיבודים, תקופה ההיא. אז הלחן שלה היה גם שמח כזה ועליז. יש עוד לחן אחרי הלחן של ידידיה אדמון, לחן קלייזמרי אמריקאי. אנחנו תמיד אוהבים לשאוב מהקלייזמרים הניו יורקים, הרבה השראה, יש לנו התחלה להתבלבלה למשל, שבעבר דיברנו עליו. אז הלחן הקלייזמרי משנת 36 היה יותר איטי, יותר בסגנון אידי כזה, okay. אבל יותר סלואו, יותר איטי, בלדה. שאני לא מדמיין אישית את שושנת יעקב כבלדה, זה שיר צוהל, שיר פורימי. מעניין. מה פתאום דאונר כזה. נכון. ויש לחן של המלחין, יואל אלעזר, שתיל משנות ה-40 בעצם, שזה בעצם לחן יותר שמח, יותר עליז, עם יותר אלמנטים ספרדיים משום מה. רגע, אתה נותן לנו כמו תפריט במסעדה, ואתה לא מגיש לנו כלום לשולחן. אתה יודע, יש כל כך הרבה, אם היינו משמיעים את שבעת הלחנים, אנחנו לא היינו מסיימים. זה נכון. זה בעיה. אז אני אלך ישר ללחן באמת שהבאתי. לא, בעצם לחן לפני הלחן שהבאתי, לחן שמתי כספי. אם אתה יכול תוך כדי, אתה יכול לחפש אצלו אכפת את מתי כספי, כי לא מצאתי איכות טובה. אוקיי, אני מחפש. כן, אז מתי כספי לחין את זה ב-71, הוא האחרון שלחין את השיר הזה בעצם. לשלישת לא אכפת להם, שזאת הייתה שלישייה פופולרית שלו, של גדי אורון ויעקב נוי, לתוכנית פורים בשם חור, כרפס ותחלת. לחן ג'אזים בעצם, עם איבוד של אלכס וייס הענק. בוא נראה, אני חושב שאני רואה פה משהו כזה. הנה, שושנת יעקב, מתי כספי, וגם בטח התחיל פרסומות, אז... לא. הנה זה, זה הולך ככה, כן. זאת טיקי דיין פה משתוללת, אני רואה פה יותר בזה. הנה, מתי כספי על הפסנתר. איזה מגניב. טוב חברים, זה באיכות שמגניבה, אם אתם בעצמכם רואים ביוטיוב, אז תחפשו ביוטיוב מתי כספי ולא אכפת להם, שושנת יעקב. מאוד מאוד מגניב. מאוד מגניב. אני הבאתי דווקא משהו גם גרובי וגם פופי של להקה בשם להקת רוח. זאת להקה אמריקאית של יהודים, שהקליטו הרבה שירי עם, שירי פולקלור, כמו שאתה אוהב, ישראלים, והמעבד והמלחין שלהם ישראל, או ישראל, איך שכתוב על התקליט, למעשה לקח את שושנת יעקב והפך את זה לשיר פופי גרובי, וזה השיר שבחרתי לסיים איתו את הפינה, כי זה מרים מאוד, וזה משהו לא מוכר ומאוד יפה. אז פורים שמח, דודי פטימר. פורים שמח, קובי, תודה רבה לך ולכל המאזינים. בכיף. שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בירושם יחד תחילס מרדכי. שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בירושם יחד תחילס מרדכי.
Bye.